רבותיי, אנחנו בפינת האוהד המסור שלנו, והערב אוהד ומכביסט מסור מיוחד, אבינועם בוכריס, רק בן 24, לוחם טנק מצטיין בצוק איתן, שסובל מ-ALS, מחלת ניוון שרירים. אבינועם זכה להתקבל לתוכנית טיפולים ניסיונית בבוסטון, ולשם כך נרתמו רבים וטובים, כולל מכבי פוקס תל אביב, וכבר גויסו 370 אלף שקלים באתר תורנו.co.il. אנחנו מזמינים גם אתכם לתרום דורון ג'אמצ'י להעניק אופניה ממוזכרת בשעון יוקרה של אמבוס לבני משפחתו של אבינועם, שנמצאים כאן. הנה הסרטון של אבינועם מבוסטון.